נראה. מצוין. טוב, אז אנחנו נתחיל. אז ערב טוב לכולם, וככה לכבוד פרשת נשוא, החלטתי לעסוק היום בפרשייה, בעיניי, אחת המרתקות, לפחות בספר במדבר, עם משמעויות והשלכות מרחיקות לכת, והיא פרשת נזיר. אז אם בסוף השיעור מישהו מכם יחליט שהוא רוצה להיות נזיר, אז יהיה זה זכרי שהצלחתי לעשות פה מישהו נזיר. את עצמי לא הצלחתי עדיין, אבל אולי מישהו פה. אז בואו ישר ככה נצלול לתוך הפסוקים של פרשת נזיר. הנה הדף בפניכם, הפסוקים בפניכם, ונתחיל להתבונן בהם. נעביר את זה לפרק הרלוונטי. הנה, לא, רגע, זה לא יוצא לי, הנה יצא לי. טוב, אז נתחיל. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר על בני ישראל, ואמרת עליהם איש או אישה, כי יפלי לנדור נדר נזיר להזיר לאדוני. מיין ושיחר יזיר, חומץ יין וחומץ שיחר לא ישתה, וכל משרת ענבים לא ישתה, וענבים לחים ויבשים לא יוכל. כל ימי נזרו, מכל אשר יעשה, מגפן היין, מחרצנים והדזג, לא יוכל. כל ימי נדר נזרו תר לא יעבור על ראשו, על ראשו עד מלות הימים אשר יזיר לאדוני, קדוש יהיה גדל פרע שיער ראשו. כל ימי הזירו לאדוני על נפש מת לא יבוא, לאביו ולאמו, לאחיו ולאחותו לא יתאמה להם במותם, כי נזר אלוהיו על ראשו. כל ימי נזרו קדוש הוא לאדוני. אז בעצם אפשר לומר במידה רבה שהפסוקים שקראתי הם פסוקי הפתיחה של פרשת נזיר, שהם עוסקים בעצם בפרמטרים שהנזיר צריך לקבל על עצמו כדי שהוא יהיה נחשב לנזיר. אז בעצם יש פה שלושה דברים. הדבר הראשון שיש זה הנזירות מיין ושיחר וכל דומיהם, שזה בעצם הפסוקים הללו, כן? נגיד פסוקים ג' וד', כן? מיין ושחר, חומץ ושחר לא ישתה, וכל משרת ענבים לא ישתה, וענבים לחים, כל ימי נזרו, מכל אשר יעשה, מגפן היין וכו'. אחר כך יש לנו את האיסור להעביר תער על ראשו, כלומר לגדל את השיער, שזה פסוק ה', כל ימי נדר נזרו תער לא יעבור על ראשו, עד מלות הימים אשר יזיר לאדוני, קדוש יהיה גדל פרע ראשו, והאיסור השלישי זה איסור טומאה למת, כל ימי הזירו לאדוני, על נפש מת לא יבוא. יש לנו בעצם שלושה איסורים. השאלה שנשאלת קודם כל, מה הטעם של כל אחד מהאיסורים האלה? מה המשמעות של ההינזרות מיין ושיחה? אז אם אנחנו בעצם רוצים להבין מה פשר ההינזרות מיין ושיחה, נפתח רגע את דף המקורות. זה עבר לכם לדף המקורות כשאני עושה ככה? כן? אתם רואים עכשיו את דף המקורות? כן. מצוין. ננסה אפילו להגדיל את זה עוד קצת, שיהיה יותר גדול. אז הנה, בדף המקורות נקרא מה פשר הפרישה מן היין, כן? הנה, קודם כל החזקוני אומר, נדר נזיר להזיר כנגד שלושה עניינים שבנזיר, יין, תגלחת ותומה, כמו שראינו. ומה פרישה מן היין? הוא אומר, נדר נזיר אין נזירה בכל מקום אלא פרישה, אף כאן שפירש מן היין. להזיר להשם, להבדיל עצמו מן היין לשם שמיים. רש"י הזה הוא מאוד מאוד חשוב. מפני שאני מנסה ללמוד
מה מבין האיסורים האלה, שלושת האיסורים האלה, כלומר, יין, תגלחת וטומאה, מהו הדומיננטי, מהו זה שהופך אותו לנזיר? רש"י אומר כך, רש"י אומר, המילה נזירות משמעותה פרישות, להינזר ממשהו הכוונה, לפרוש ממנו. אם ככה, מתגלחת אי אפשר להשתמש בלשון פרישות, זה לא שהוא פורש מן היה, מן ה, מן ה, להסתפר. וכנל מן הטומאה זה היזהרות, זה לא פרישות. לפרוש ממשהו מתאים רק מהיין. ולכן אומר רש"י, אין נזירה בכל מקום אלא פרישה, אף כאן שפרש מן היין. כלומר, בעצם רש"י שם את המוקד על היין, והוא אומר, מהמילה נזיר אני מבין, שמוקד הנזירות זה היין. במידה מסוימת גם אומר את זה אבן עזרא, נדר נזיר, פירוש נדר להיות נזיר, כי נזיר הוא תואר השם, וינזרו מנזירתו שירחיק מהתאוות, ועשה זה לעבודת השם, כי היין משחית הדעת ועבודת השם. כלומר, שוב, המשמעות העיקרית של הנזיר זה פרישה מן התאוות, ולכן העיקר זה הפרישה מן היין. ככה אומר גם אבן עזרא. במידה רבה לראות את היין כאיסור מרכזי, עולה גם מההיקף של התיאור של היין. תסתכלו, במקור 6, כן? יש לנו מיין ושחר יזיר, אבל תראו את הפירוט. חומץ יין ושחר לא ישתה, וכל משרת ענבים לא ישתה, וענבים לחים וירשים. כלומר, כל אלה זה הרחקות נוספות מעבר לשקיעת היין והשחר עצמו. גם דברים שהם אבק יין, כן? שיכולים לגרום ליין, כן? ואחר כך הוא ממשיך. כל ימי נזרו וכל אשר יעשה מגפן יין מחרצנים ועד זג לא יוכל. ואחר כך שוב, כל ימי נדר נזרו, תר לא יעבור על ראשו. ואחר כך, זאת אומרת, סליחה, זה כבר הבא. אבל שימו לב כמה פסוקים מתארים את היין, בעוד שרק תיאור אחד מינורי לחלוטין מתאר את התר על ראשו, ותיאור אחד על נפש מת לא יבוא. לכאורה נדמה שהדברים הללו מוכיחים שהיין הוא העיקרי, הוא הסיפור העיקרי. אפשר להוכיח את זה מעוד דבר, לעניות דעתי. כשהנזיר משלים את נזירותו, שימו לב איך הנזיר משלים את נזירותו. אחרי שהוא גומר להביא את קורבנות הנזירות שלו, הוא מגלח את ראשו ולקח תרה וכו' וכו' וכו', כן? ואז אנחנו קוראים, והניף אותם הכהן תרופה לפני השם קודש לכהן על חזה התרופה ושוק התרומה, ואחר ישתה הנזיר יין. זאת אומרת, החתימה של הסיפור של הנזיר זה היין. כאילו מתי הנזיר באמת מפסיק להיות נזיר? כשהוא חוזר לשתות יין, אחר ישתה הנזיר יין. גם זה מוכיח שהיין הוא הסיפור המרכזי. ועוד ראיה אחת שאני מבקש להוכיח, אני אשתף אתכם רגע גם כן, אחזור אחורנית אל התנ"ך, נראה שאפשר פה, נלך רגע לנביאים, ונפתח ביחד את ספר עמוס, ניקח את פרק ב' של ספר עמוס, ותראו מה כתוב בפסוקים י' א' י' ב'. והקים מבניכם לנביאים ומבחוריכם לנזירים, האף אין זאת בני ישראל נאום אדוני, ותשקו את הנזירים יין, ועל הנביאים ציוויתם למור לא תנבאו. כלומר, איך מתאר עמוס שבירת נזירות? איך גרמו עם ישראל למי שכבר רצו להיות נזירים, להפסיק להיות נזירים? לא כתוב שהם טימאו אותם, לא כתוב שהם גילחו את שערותיהם, אלא כתוב, ותשקו את הנזירים יין. אם כן, נדמה לי שהדברים הללו באמת מוכיחים, כן, נחזור אלינו לפרשתנו, נדמה לי שהדברים הללו באמת מוכיחים שעיקר סיפור הנזירות הוא היין. ואם עיקר סיפור הנזירות הוא היין, הרי שעלינו להבין מה המשמעות של הגילוח של השיער ושל הטומאה. אז הטומאה, אפשר לומר, זה מאוד פשוט. למה זה מאוד פשוט? מפני, או אתם יודעים מה לפני הטומאה, בואו נדבר קודם כל על השיער, ומה המשמעות של השיער. אז אני רוצה לרגע
להציץ בבית בשאלת הטומאה והטהרה. לנזיר אסור להתאמה. תראו איך כתוב, כל ימי הזירו להשם על נפש מת לא יבוא, לאביו ולאמו לאחיו ולאחותו לא יתאמה להם במותם. למה? כי נזר אלוהיו על ראשו. מה המשמעות של הביטוי הזה? כי נזר אלוהיו על ראשו. נדמה לי שהביטוי הזה, ובכלל לאביו ולאמו לא יתאמה, לוקח אותנו לא פחות ולא יותר, אל הכהן הגדול. אני מדלג רגע למקור 10, ותראו איך כתוב בויקרא כף א' ואיך כתוב אצלנו. על הכהן הגדול כתוב, והכהן הגדול מאחיו אשר יוצק על ראשו שמן המשחה, ומילא את ידו ללבוש את הבגדים, את ראשו לא יפרע ובגדיו לא יפרום, ועל כל נפשות מת לא יבוא, זה מה שמעניין אותנו, לאביו ולאמו לא יתאמה, ומן המקדש לא יצא ולא יחלל את מקדש אלוהיו, כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו, אני אדוני. ואצלנו כתוב ממש אותו ביטוי, לאביו ולאמו לא יתאמה, כמו אצל הכהן הגדול, ואצלנו כתוב, כי נזר אלוהיו על ראשו, פה כתוב, כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו, ואצלנו, אצל הנזיר, כתוב, כי נזר אלוהיו על ראשו. יש פה השוואה מרתקת בין הנזיר לבין הכהן הגדול. והשאלה, מה הכוונה כשכתוב כי נזר אלוהיו על ראשו? אז בפשטות אפשר לומר שיש פה משהו מטאפורי. זאת אומרת, נזר, כמו שאתם יודעים, המשמעות של נזר היא גם כתר. נכון? על מי נאמר שיש לו נזר? על הכהן הגדול? לא פה, בפסוק שהבאתי. על הציץ כתוב שהציץ הוא נזר על ראשו של הכהן הגדול. שכתוב עליו קודש להשם. ואם ככה, אפשר אולי להציע את ההצעה הנועזת הבאה. ולהגיד שהכהן הגדול, במה מסומל את הקדושה שלו? בזה שיש לו ציץ על הראש שלו, כלומר כתר, ועל הציץ הזה, הכתר שעשוי מזהב, כתוב עליו קודש להשם. זה הכתר, קודש להשם. ואם כך, אולי אפשר להציע, שגם כשנאמר על הנזיר כי נזר אלוהיו על ראשו, הכוונה שגם לנזיר כפשוטו יש כתר על הראש. ומהו הכתר על הראש של הנזיר? השיער שלו. ואם כן, אני מבקש אולי להציע ולומר שהשיער שנמצא על ראשו של הנזיר, אני חוזר אליכם, השיער שנמצא על ראשו של הנזיר הוא לא הגורם לנזירות, אלא הוא תוצאת הנזירות. עיקר הנזירות של הנזיר, או מה שהופך את הנזיר לנזיר, זה שהוא פורש מן היין, שמסמל את אהבות העולם הזה. זה המשמעות. תסתכל רגע בהערה, שיראו, גם לכהנים יש איסור שתיית יין, נכון? צייפה, את צודקת. זה גם מתקשר לזה, נכון? שהנזיר הופך להיות סוג של כהן. אז א', דבר ראשון שצריך לומר, שעיקר הפרישה של הנזיר היא מן היין, זה מה שהופך אותו לנזיר. אבל איך מסומל את הנזירות הזאת? הנזירות הזאת מסומלת על ידי כתר אלוקי שהוא יוצר על הראש שלו. ומה זה הכתר הזה? הכתר הזה הוא השיער שלו. זה כתר אלוקים, זה כמו ציץ, כמו הציץ של הכהן הגדול, עליו יש את הכתר. אני אגיד לכם יותר מזה. הכתר הזה, בשונה מהציץ, הוא כתר דינמי. מה זאת אומרת הוא כתר דינמי? הנזיר מתחיל את הנזירות שלו. יום אחד הוא פורש, גדל לו השיער קצת. עוד יומיים הוא פורש, גדל לו השיער עוד יותר. שבוע הוא פורש, יש לו כבר שיער ארוך. שנה הוא פורש, ויש לו כבר שיער כמו של האיפיז משנות ה-60. ומה המשמעות של זה?
לפי גודל השיער של הנזיר, אני יודע כמה ימים הוא פרש כבר מן היין. כלומר, השיער הוא כתר במובן הזה, שהנזיר עצמו יוצר את הכתר הזה על הראש שלו. זה שהוא לא מתגלח, זה לא עניין הנזירות. זה שהוא לא מתגלח, זה רק אינדיקציה לכך שהנזיר הוא קדוש, שהנזיר בונה לו על הראש שלו, כתר אלוקי. זה פלא. כשאני רואה את הנזיר עם גודל השיער הזה, אני יודע שהנזיר הזה עכשיו, הוא פרוש כבר כגודל השיער שלו, מן התאוות, מן העולם הזה. זה התפקיד בעיניי של השיער, של הנזר, וזה המשמעות של הביטוי של נזר אלוקיו על ראשו. ואם ככה, אני עכשיו חוזר אל הפסוקים, כן? חזור רגע אל הפסוקים, ותראו, כשמכאן אפשר גם להבין את איסור הטומאה. כל ימי הזירו לאדוני על נפש מת לא יבוא, לאביו ולאמו, לאחיו ולאחותו לא יתאמלם במותם. למה? כי נזר אלוהיו על ראשו. כלומר, בגלל שיש לו כתר אלוקי על הראש הוא קדוש, בגלל זה הוא צריך להיזהר מלהתאמה כדי לא לתאמה את הכתר הזה. מה יוצא מפה? יוצא שיש פה שלושה שלבים. כאשר אני רוצה לטעון כך, עיקר הנזירות של הנזיר זה פרישה מן היין. הפרישה מן היין של הנזיר מתאפיינת בכך שהוא יוצר לו כתר קדושה על הראש שלו, שזה השיער שלו. וכיוון שנוצר לו כתר קדוש כמו ציץ של כהן גדול עכשיו על השיער שלו, ממילא הוא צריך להיזהר מלטמא את הכתר הזה. ולכן הוא נזהר מטומאה. ההיזהרות מטומאה היא תוצאה של היותו נזיר, ולא מה שגורם לו להיות נזיר. מה שגורם לו להיות נזיר, קדוש, זה הפרישה מן היין, היא המרכזית, כמו שראינו. הסימבול, הסמל של הקדושה הזאת, בא לידי ביטוי בכתר על הראש שלו, בשיער. וממילא, כיוון שיש לו כתר על הראש, כתר של קדושה, שמסמל את הקדושה שלו, נזר אלוקיו, ככה זה נקרא, ממילא הוא צריך להיזהר מלהתאמה. זה לעניות דעתי התפיסה של שלושת האיסורים. יגאל כבר מאיר, ולכן כשהוא תמה הוא מגלח את השיער, לא רק שאתה צודק, עכשיו אנחנו ניכנס לרובי הקורה, של בואו נראה מה קורה כשהוא נטמא. והדבר הזה באמת אומר דורשני. אז נחזור עכשיו לפסוקים, ועכשיו מתאר לנו הכתוב התרחשות מעניינת. פסוק ת', זה החלק השני של הפרשייה. וכי ימות מת עליו בפת הפתאום, ותימא ראש נזרו, וגילח ראשו ביום תארתו, ביום השביעי יגלחנו. עכשיו, הביטוי הזה מעניין. עכשיו הוא מתאר מצב, הלך הנזיר ברחוב ופתאום מת עליו מת בפת הפתאום. הוא לא יכול לכוון את זה, זה קרה. מה קורה לו? מה קרה לנזיר כשזה קרה לו? הוא לא שתה יין, אבל מה קרה לו? אז בואו תראו. ותימא ראש נזרו, מה פשר הביטוי הזה? עכשיו תסתכלו רגע, לדוגמה, בחזקוני. חזקוני אומר, מה זה ותימא ראש נזרו? חשבון ימי נזירותו. שהיו צריכים להיות כולם בתארה. כלומר, הוא מבין שהביטוי ראש נזרו, הכוונה הימים, כאילו זה בעצם להגיד תימא את תחילת נזרו. כלומר, תחילת נזרו, הימים שעד עכשיו הוא היה נזיר, כי צריך שהכל יהיה בתארה, ולכן הוא צריך לספור מההתחלה את ימי נזרו. ראש נזרו, מבין החזקוני, כחשבון ימי נזירותו, ממש באותו אופן רשי. וקידש כי, סליחה, מיד אחר כך מה כתוב? אחרי ותימא ראש נזרו, בהמשך כתוב מה הוא עושה, וגילח ראשו, תכף נגיע רגע למה שאמרת, ביום השמיני יביא שני תורים ומביא קורבנות, ואז כתוב, וקידש את ראשו ביום ההוא. מסביר רש"י מה זה וקידש את ראשו, לחזור ולהתחיל מניין נזירותו. ראשו הכוונה, עוד פעם רש"י מבין כמו החזקוני, ראשו הכוונה לראש ימי נזירותו, ראשו הכוונה תחילת ימי נזירותו. אבל לאור ההצעה
שהצענו מקודם, אני מבקש לומר משהו שהוא אחר לגמרי. אני מבקש לומר שכתוב, כן, אחזור עוד פעם לפסוקים, שכתוב ראש נזרו ותימה ראש נזרו, כבר אמרנו, לפי הבנתנו, נזרו הכוונה לנזר אלוקיו על ראשו, הכוונה לשיער, ותימה ראש נזרו הכוונה שהוא תימה את הכתר שלו. יש לו כתר על הראש, ציץ, קדוש. ומה שנתמה זה הכתר, אני גם מזכיר לכם, שלפי הבנתנו, זה הנימוק למה אסור לו להתאמה, להביב או למה הולכים לכותו לא להתאמה להם במותם, כי נזר אלוהיו על ראשו, ולכן אם הוא כן נתמה, הוא מתמה את ראש נזרו, לא צריך להגיד את מה שהחזקוני ורשי אומרים, תימה ראש נזרו, כי פשוטו הכוונה לכתר שעל ראשו, הוא תימה אותו. וכיוון שהוא תימה את הכתר שלו, מה הוא צריך לעשות? מה המשמעות של הדבר הזה? הוא צריך לגלח את ראשו ביום תארתו, ביום השביעי יגלחנו, וביום השמיני יביא שתי תורים או שני בני יונה אל הכהן, אל פתח אוהל מועד. ועשה הכהן אחד לחטאת ואחד לעולה, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש, וקידש את ראשו ביום ההוא. זאת אומרת, מה הוא עושה בעצם הנזיר? הנזיר, אחרי שהוא נטמא, פעולה ראשונה, הוא מגלח את ראשו, פעולה שנייה הוא סופר שבעה ימים, ביום השמיני הוא מביא קורבן חטאת וקורבן עולה, אחד לחטאת ואחד לעולה, והוא מכפר עליו מאשר חטא, ואז הוא מקדש את ראשו ביום ההוא. רש"י אומר מקדש את ראשו את הימים. אנחנו נגיד מקדש את ראשו, מה הכוונה? הראש שלו שעכשיו הוא קרח, כי הכתר שהיה לו על הראש, נניח הוא לקח נזירות ל-60 יום, ועברו 30 יום. יש לו כבר כתר של 30 יום, שיער בגודל של 30 יום. את הכתר הזה עכשיו הוא טימה, בטעות, הוא מגלח אותו וזורק אותו. עכשיו הוא מקדש את ראשו, הכוונה, את הראש שלו, הוא מוכן עכשיו להתחיל מחדש. ואז אומרת התורה, והזיר לאדוני את ימי נזרו. כלומר, מה זה והזיר להשם את ימי נזרו? הוא צריך לספור מחדש את ה-30 יום שהוא כבר עשה. עכשיו, לכאורה נשאלת השאלה, למה? למה הוא צריך להתחיל מחדש? 30 יום הוא נדר שהוא 60 יום לא שותה יין. 30 יום הוא כבר לא שתה יין. עכשיו הוא נטמע בטעות. שימשיך לספור, יעשה את התהליך של התארה, וימשיך עוד 30. למה הוא צריך לספור מחדש את ה-30 יום? אז אומרים הפרשנים, הוא צריך לספור מחדש כי זה צריך להיות 60 יום שלמים. זאת אופציה אחת. רוב הפרשנים, אולי כל הפרשנים שראיתי, זה מה שהם אומרים. אבל אני רוצה להציע הצעה אחרת, למה הנזיר צריך לספור מחדש את ה-30 ימי נזירות שלו, או כמה שהם היו, שעכשיו הוא צריך אותם לספור מחדש עד הרגע שבו הוא נטמע. ואני חושב שזה קשור להמשך של הפסוק. תראו דבר מדהים. והזיר לאדוני את ימי נזרו, והביא כבש בן שנתו לאשם, והימים הראשונים יפלו כי תמה נזרו. לכאורה חשבנו שהוא גמר עם הקורבנות. אני מזכיר לכם את התהליך. התהליך היה שהוא קודם כל גילח את ראשו, גילח את ראשו ביום השביעי, ביום השמיני הוא מביא קורבנות אל אוהל מועד, ועושה אותם אחד לעולה, וקידש את ראשו ביום ההוא. ועכשיו הוא שוב מתחיל לספור מחדש, אבל אחרי שהוא סופר מחדש את הימים הראשונים, כלומר, כמו שאמרתי, אם אחרי 30 יום הוא נטמע, אז הוא סופר עוד פעם את ה-30 הימים האלה, הוא לא מחכה עד סוף ה-60, אלא אחרי 30 הוא פתאום מביא עוד קורבן. ואיזה קורבן הוא מביא? כבש בן שנתו לאשם. נשאלת השאלה, למה?
א', למה הוא מביא בכלל קורבן אשם? מה הקשר לקורבן אשם פה? תכף נבין מה זה קורבן אשם. אבל למה הוא מביא פה קורבן אשם? שאלה שנייה, למה הוא מביא את קורבן האשם רק אחרי שהוא עושה מחדש את ה-30 יום הראשונים שלו? למה הוא לא הביא את זה ביחד עם הקורבנות של היום השמיני, של השני תורים ושני בני עונה? כאילו יש פה שני שלבים. הוא מביא קורבנות חטאת ועולה, הוא סופר מחדש את ימי נזרו שנספרו עד לנקודת התומעה שלו, ואחר כך הוא מביא קורבן לאשם, קורבן אשם. למה? נדמה לי שאם נבין מה המשמעות של קורבן אשם, אנחנו נוכל לענות על השאלה הזאת. קורבן אשם, כמו שאנחנו יודעים, הוא מגיע בכמה מקומות בתורה. אבל אולי צריך לומר שקורבן אשם האולטימטיבי הוא קורבן אשם של מעילה בקודש. אם לרגע נחזור ונראה לכם את הפסוקים הללו, נפתח רגע ונציץ רגע בספר ויקרא, בפרק ה', ושם אנחנו קוראים כך, כן? וידבר אדוני אל משה לאמור, נפש כי תחטא, ומעלה מעל באדוני, רגע זה לא, זה אשם גזלות, אני רוצה את אשם מעילות, נפש כי תמרול מעל, וחטאה בשגגה מקודשי אדוני, כלומר, שהיא לקחה משהו מהקודש וחיללה אותו, כן? הייתה איזה בהמה שהיא שייכת לקודש, היא אמורה להיות מוקרבת לקורבן, ואני לקחתי את הבהמה הזאת, שחטתי ואכלתי אותה. אני מעלתי בקודש, זה מה שנקרא מעילה. מעילה הכוונה לחלל את הקודש מקודשי אדוני. מה הוא עושה? והביא את השמו לאדוני, איל תמים מן הצון בערכך השקלים וכו', בשקל הקודש להשם, ואת אשר חטא מן הקודש ישלם, ואת חמישיתו יוסף עליו, ונתן אותו לכהן, והכהן יחפר עליו באל האשם, ונסלח לו. כלומר, מה עושה אדם, כן? נחזור רגע להסתכל עליכם, מה עושה אדם שיצא לו בטעות למעול מעל, לקחתי בטעות כבשה מהמקדש, ושחטתי אותה. א', גזלתי מהמקדש, אני חייב לו, לא יודע מה, כבשה עולה 3,000 שקל, אני חייב לו 3,000 שקל. ב', עשיתי משהו יותר חמור, זה לא רק שגזלתי, היה משהו שהוא קדוש ואני חיללתי אותו, את זה כבר אי אפשר לתקן. גם אם עכשיו אני אחזיר 3,000 שקל למקדש, בסדר, כיסיתי את החוב, כן, שיצרתי והחזרתי 3,000 שקל, אבל את הקודש שחולל אין להשיב, חיללתי קדושה. אכן אני מביא קורבן אשם. כי להביא קורבן אשם, אתה מביא אותו, ומתי אתה מביא אותו? אחרי שאתה מחזיר את האשם, כלומר את הכסף של מה שאתה חיללת. קודם כל תחזיר, ועכשיו גם תביא קורבן אשם. אם ככה אנחנו מבינים את קורבן אשם, נדמה לי שממש באותו האופן, צריך להבין את קורבן האשם שפתאום מביא הנזיר. למה מביא הנזיר קורבן אשם? כי כשהנזיר נטמא, כמו שכתוב, הוא טימא את נזר אלוקיו. נזר אלוקיו, השיער שלו הוא ציץ, הוא כמו הציץ של הכהן הגדול. הוא קדוש. ואם הוא טימא אותו, הוא עכשיו זורק אותו לפח. אז הוא צריך לעשות שתי פעולות. פעולה ראשונה, כמו שראינו, להשיב את הגזלה. הוא גזל כתר של 30 יום. מה זה גזל? הוא טימא, בטעות, לא משנה, בשגגה. הוא טימא כתר של 30 יום. מה הוא צריך לעשות? א', את הכתר הזה לזרוק, כי הוא טמא. ב', הוא צריך להחזיר את הכתר הזה. איך הוא מחזיר את הכתר הזה? הכתר הזה הוא תוצאה של נזירות של 30 יום? תעשה נזירות נוספת של 30 יום, תחזיר את הכתר, את אותו שיער שהיה לך, ועכשיו אתה יכול להמשיך בנזירות שלך. אבל אחרי שהחזרת את הכתר, מה אתה צריך לעשות? להביא קורבן אשם. למה אתה צריך להביא קורבן אשם? כי חיללת את הכתר ההוא, נכון, החזרת עכשיו את הכתר. יש לך עוד פעם שיערות של 30 יום, אבל השיערות ההם, שהם היו כתר קדוש וזרקת אותם, הם חוללו, ואם צריך
לתקן את הדבר הזה. א', צריך לבנות כתר חדש, 30 יום, ב', צריך להביא קורבן השם על הכתר ההוא שחולל. ולכן הנזיר מביא קורבן השם. כלומר, עוד פעם, המוקד של התומעה זה חילול הכתר הזה שהיה על ראשו. אם ככה אנחנו מבינים, אז נדמה לי שהדבר הזה יכול להאיר את עינינו גם בעוד פרק אחד משמעותי פה. והוא, אם אני חוזר לפרשת הנזיר, ברשותכם, נחזור לספר במדבר, פרק ו', אז עכשיו נחזור ובואו נראה עכשיו את תהליך הסיום של הנזיר. ונדמה לי שהדבר הזה שוב יסביר לנו מה קורה פה. תראו, אחרי שהנזיר עכשיו לא נטמע, אלא הוא סיים את הנזירות שלו. אגב, כך גם אני מבין, אני חוזר רגע אחורה לי את הביטוי, והימים הראשונים ניפלו, למה? כי תמה נזרו. לא בגלל שצריך שיהיו 60 ימים רצופים, זאת לא הבעיה. אני מבין אחרת מאיך שמבינים כל הפרשנים. הימים הראשונים נופלים, הוא צריך לספור מחדש את הימים הראשונים, לא בגלל שצריך שיהיה רצף. זה לא הנימוק שהכתוב נותן. הימים הראשונים ייפלו כי תמה נזרו, כי הוא תימה את הכתר הראשון והוא צריך ליצור כתר חדש. עכשיו, בואו נראה עכשיו, רגע, נראה, יש פה עוד הערה, בואו נתבונן בה. תכף אני אתבונן בה, תכף. רגע, הנה. שואלים פה, למה אונס הוא שוגג קרוב לאונס, הוא גם מתחייב לקורבנות וגם להשלים, הוא הרי ניסה להחמיר על עצמו, אז למה שיחזיר? עד רבה, קודם כל, בצלל וניתאי, שאלה יפה מאוד, אני רק, אני אומר, אני חושב שהסיבה שהוא צריך להחזיר, דווקא בגלל שהמוקד פה הוא לא החטא. המוקד, תשמע, השם לא השם, היה לך קדושה, והקדושה הזאת חוללה, אתה צריך לתקן את הדבר הזה, יותר מאשר, קורבן השם, יותר מאשר הוא על חטא, הוא פשוט תיקון על חילול הקודש. ודווקא לכן נדמה לי, באמת צריך לעשות את הדבר הזה. אז אם אני חוזר עכשיו לסוף, לחתימה, אז תראו עכשיו מה קורה. וזאת תורת הנזיר ביום מלות ימי נזרו, כאשר הוא גמר, יביא אותו אל פתח אוהל מועד, והקריב את קורבנו לאדוני כבש בין שנתות עמים אחד לעולה, וחבשה בת שנותה תמימה לחטאת, לשלמים, וסל מצות סולת חלות במילות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן ומנחתם ונזקיהם, והקריב הכהן לפני אדוני, ועשה את חטאתו ואת עולתו, ואת האל יעשה זבח שלמים לאדוני, ועשה את מנחתו ואת נזקו. קודם כל אני מבקש שנשים לב לנתון מאוד מאוד מעניין. יש פה בהבאת הקורבנות שהנזיר מביא, סל מצות, כן? סל מצות, סולת חלות מלולות בשמן, וחקיקי מצות משוחים בשמן. וזה מרתק, למה מרתק? כי סל מצות כאין זה, אנחנו מוצאים גם בימי המילואים. אני מזכיר לכם, ראינו כבר את הדמיון לכהן הגדול. למה שוב דמיון בסל המילואים לכהן הגדול? ולמה הוא מביא סל כמו בימי המילואים? הדבר הנוסף שאני מבקש לעמוד עליו, זה סיפור הגילוח שלו, כשהוא משלים את נזירותו. גמר את הנזירות, יש לו עכשיו שיער ארוך, מה הוא עושה עכשיו? וגילח הנזיר פתח אוהל מועד את ראש נזרו, שימו לב, הנה ראיה לשיטתי שראש נזרו, הכוונה לשיער שלו, ולא לימי נזרו הראשונים, כי כתוב פה במפורש, וגילח, אי אפשר לגלח את ימי נזרו, ראש נזרו זה הכתר שלו, וגילח הנזיר פתח אוהל מועד את ראש נזרו, ולקח את שיער ראש נזרו, ונתן על האש אשר תחת זבח השלמים. אני רוצה להגיד לכם משהו, מי שקורא את הפסוקים האלה, ומכיר את המערכת המקדשית, חייב לנוע באי נוחות על כיסאו. אז מי שלא נע באי נוחות על כיסאו כרגע, אז ידע שהוא צריך ללמוד יותר את תורת המקדש. מפני שלפי מה שקראנו בפסוקים עכשיו, הנזיר צריך לחתוך את השיער שלו, כשהוא משלים את הנזירות שלו, ולשים אותו איפה, עוד פעם תסתכלו, לשים אותו
ונתן על האש אשר תחת זבח השלמים. כלומר, איפה הוא שם את השיער שלו? על המזבח. אתם יכולים לעלות בדעתכם דבר כזה, שהמזבח הקדוש, שמקריבים עליו רק קורבנות, יבואו עכשיו 10 נזירים, כל אחד יסתפר, יבוא כהן, יאסוף כמו במספרה, עם כזה יאה כזה, יאסוף את כל השיער שלו, בוא נגיד זה נזיר ששנה היה נזיר, זה חתיכת דבר זה השיער הזה, הוא לוקח את כל השיער הזה, עולה על המזבח, ושם את השיערות על המזבח, כמו שאתם לא יכולים לעלות על הדעת דבר כזה, גם חזל לא העלו על דעתם את הדבר הזה, וחזל אמרו שאין הכוונה על המזבח, אלא מדובר על קורבן שלמים, אז הבשר שלוקחים הכהנים אחר כך לאכול אותו, בשר השלמים, הם שמים אותו על האש, אז האש הזאת לא על המזבח, האש של הבשר שאותו הכהנים אוכלים, על האש הזאת שמים את השערות. אבל מעבר לזה שזו הפרשנות של חז"ל, אין ספק שבפשט הכתובים, הפסוקים לוקחים אותנו אל השערות האלה, לוקחים אותנו אל המזבח ואל הקורבן. עכשיו, לפי דברנו, אני רוצה לומר שזה ברור למה. זה ברור למה. כי השיער הזה הוא לא הולך לפח זבל. זה לא סתם שיער שמישהו החליט שנה להיות היפי ולא להסתפר. השיער הזה הוא ציץ נזר הקודש, שאם הוא נטמע, אני מזכיר לכם, הוא היה צריך להביא עליו השם. ומה עושה עכשיו הכהן עם השיער הזה? הוא מקריב אותו על המזבח או על הקורבן אשר תחת איזה, כן, האש תחת זבח השלמים, כי הוא מחזיר את הכתר הזה לקדוש ברוך הוא. זה להחזיר את הכתר. הוא סיים את ימי הנזירות, הוא מסתפר, אבל זה לא סתם להסתפר ולחזור אחר כך לזה, הוא לא הולך לספה. האקט הזה של התספורת הוא אקט סימבולי שהמשמעות שלו, ריבונו של עולם, הרי אני מגיש בפניך את נזר אלוקי אשר היה על ראשי, כל ימי נזירותי, קח אותו בחזרה. ואני רוצה לומר, כן, יהיו פה שנזירות היא חוויה דתית מתאימה רק לעשירים, כן, לפי רשימת הקורבנות שהוא מביא, כן, זה הערה מעניינת, כן, אבל אני רוצה לומר שבעצם, מה קורה פה עכשיו בסיפור הזה? מה זה העניין הזה? ובואו ננסה להבין לרגע את הפשר הפנימי של כל הסיפור הזה. מה זה נזיר? מה עושה הנזיר? הנזיר הפורש מיין ומגדל על ראשו כתר אלוקי, ונזהר בגלל זה מטומאה כי הוא מחזיק על הראש שלו קודש. מה זה הדבר הזה? נדמה לי שהנזיר אומר לעצמו, אני רוצה להיות כהן גדול. נזירות משמעותה האפשרות לכל אחד לחוות את חוויית הכהונה, את חוויית הקדושה של הכהן הגדול. לא פחות, כהן גדול, נזר אלוקיו על ראשו, ראינו נאמר רק על הכהן הגדול ועל הנזיר. היהדות היא היררכית. יש כהנים, יש לוויים, יש ישראלים. ישראל לא יעבוד במקדש אף פעם, כי הכהן עובד במקדש. אבל פרשת נזירות אומרת, תדע לך ישראל, זה שאתה לא עובד במקדש, זה לא אומר שאתה לא יכול להגיע למדרגת הקדושה של הכהנים שעובדים במקדש. ואם אתה לוקח על עצמך נזירות, אתה מגיע לא פחות מאשר לקדושת הכהן הגדול. נזר אלוקיך על ראשך. השיער הוא הציץ שלך. שאתה בנית אותו בעצמך, זה לא קיבלת אותו ברגע אחד, זה עמל. כל יום שהתנזרת מן היין ומן התאוות, גדל לך כתר על הראש, יותר ויותר גדול. אתה בנית את הקדושה הזאת. אתה יצרת לעצמך את הקדושה הזאת, את קדושת הכהונה. זכית למדרגה הזאת של להיות כהן גדול. עכשיו, סיימת את הנזירות שלך? עכשיו, תכף נתייחס לשאלה ששאלתם על הרמב״ם, עכשיו סיימת את הנזירות שלך, תחזיר עכשיו את המנדט לכהן הגדול. איך הוא מחזיר את המנדט לכהן הגדול? הוא עושה 3 דברים.
אחד הוא מביא קורבנות שבתוכם גם יש קורבן חטאת. נשאלת השאלה תמיד למה קורבן חטאת, זה קשור בצלאל וניתאי למה שהם אומרים. חז"ל אומרים, קורבן חטאת כי הנזיר לא צריך לפרוש מן העולם הזה, פרישות מן העולם הזה, יש בה משהו שהוא נגד המטרה האלוקית והוא מביא קורבן חטאת. זו דעה אחת בחז"ל, זאת אפשרות. אבל אני רוצה להציע הצעה קצת הפוכה. קורבן החטאת זה בעצם הנזיר עכשיו זכה לקדושה של הכהן הגדול. הוא זכה להיות במדרגה כזאת. עכשיו הוא חוזר לחולין. הוא מוותר על המדרגה הזאת, הוא מוותר על הקדושה הזאת. הוא צריך להביא על זה חטאת. זה לא אומר שאסור לו לעשות את זה. התורה מאפשרת את זה. התורה לא מכריחה את האדם להישאר במדרגה הזאת, הפרושה מן החיים כמו הכהן הגדול. אבל היא אומרת לך, אם טעמת כבר את הטעם הזה, אם היית שם בפסגה הזאת של הקדושה, ואתה בוחר עכשיו לוותר עליה, זה בסדר, מותר לך. אבל תביא קורבן חטאת, אחד. שתיים, את הכתר שלך, אומר ריבונו של עולם, תחזיר לי. אל תזרוק אותו באיזה פח, כי זה כתר קדוש, תחזיר לי תחת האש אשר זבח השלמים. זה שתיים. שלוש, תביא סל מצות, שהוא סמל למינוי הכהנים בימי המילואים. מדוע? כי אתה מחזיר את המנדט עכשיו לכהנים. וסל המצות הוא ביטוי למינוי מחדש של הכהנים. כאילו אתה עושה להם עוד פעם ימי מילואים. למה? כי אתה בחרת עכשיו להיות כהן גדול, ועכשיו אתה מוותר על זה. אז תחזיר את המנדט לכהנים, תביא סל מצות. כלומר, כל המאפיינים של הכהונה או של הנזירות, נגיד ככה, הם מאפיינים של אדם המבקש לעלות למדרגת קדושת הכהונה. וזה לגיטימי, זה אפשרי, זה זוקק ממך להבין שאתה מחזיק על הראש שלך כתר רציני, שאם חס ושלום אתה נטמע או הוא נטמע, אתה צריך להשלים ימי נזירות ולהביא קורבן אשם, וזה גם מצריך ממך לדעת שכשאתה מחזיר את המנדט הזה של הקדושה וחוזר אל מרחב חיי החולין, אתה צריך להרגיש איזו צביטה בלב, שקורבן החטאת מבטא את זה. הייתי שם ובחרתי לוותר על הקדושה הזאת ולשוב אל החיים. אני רוצה להגיד שבעיניי, באמת הפרשייה הזאת, תגידו מי היום עושה נזירות, כן? כמה אנחנו מכירים אנשים שעושים נזירות. אבל אני רוצה להגיד משהו שאני לומד מהפרשייה הזאת, והיא בעיניי מאוד מאוד משמעותית להוויית החיים שלנו. אנחנו חיים חיים של שגרה, חיים של חולין, והם חיים טובים ובריאים ונכונים, והקדוש ברוך הוא מאפשר לחיות בתוך חיים שיש בהם גם קודש וגם חול. אבל פרשת נזיר, נדמה לי שהמטרה שלה לומר לנו, חברים, חברות יקרים, תרשו לעצמכם להיפתח לאפשרות של להיכנס לתקופה. אתם יודעים, היום, יומיים, שבוע, חודש, שבה אתם מחליטים לחיות בעודף קדושה. עכשיו תגידו, אני לא יכול לחיות ככה לנצח, מה זה לא המדרגה שלי, אז מה הטעם בזה, מה עכשיו רק שבוע, להחליט שעכשיו אני שבוע, במקום כל הזמנים שאני צופה בטלוויזיה, אני לומד משהו, שבוע אחד, אוקיי? נגיד, אני אומר לעצמי, או אתם יודעים מה? אני מחליט עכשיו שבמשך שבוע ימים, אני קם כל בוקר שעה לפני הזמן שאני אמור לקום, וקורא תהילים. לא יודע, כל אחד מה שהוא רוצה. אחד יגיד, אני השבוע מחליט שאני מקפיד על לדבר לשון הרע ברמה כזאת, שאני כל הזמן באובססיביות שומר על עצמי. לא משנה מה, בעיניי זאת נזירות. עכשיו תגידו, אבל אני לא יכול לחיות ככה לנצח, מה אני אעשה? אני לא במדרגה הזאת, הלוואי והייתי זוכה להיות, אבל אני לא במדרגה הזאת. פרשת נזיר מלמדת אותך, שתדע לך, אתה יכול גם לשים ליום, לשבוע, לחודש, כתר של קדושה על הראש שלך. אחר כך תחזיר את הכתר, עם קצת צביטה בלב, עם קצת קורבן חטאת, עם קצת הבנה שחבל שאני לא יכול להישאר שם. אבל אל תימנע, נדמה לי פרשת נזיר מלמדת אותנו, אל תימנע מהאופציה להכניס בתוך חייך זמנים
של התקדשות. זמנים שהם מעבר לרגיל, זמנים שאתה לוקח על עצמך כתר שהוא כאילו לא לך, כתר כהן גדול אתה שם לך על הראש. תגיד בענווה, מי אני? אומרת התורה, כן, מי אתה? אתה, אתה. ואתה יכול לבנות לעצמך, בעצמך, כתר על הראש, כתר של קדושה. יום, יומיים, שבוע, חודש, כל אחד. היכולת הזאת, אולי זה מתאים לחודש אלול, לא יודע, כל אחד, אבל היכולת הזאת להציע לבן אדם שחי חיי שגרה, לפרוץ את השגרה הזאת באיזה חוויה או בזמן של התקדשות, שמאפשרת לו לשים כתר אלוקי על ראשו, בעיניי הפרשייה הזאת היא לא רק פרשייה שאתה קורא אותה ואתה אומר, טוב, היא פעם רלוונטי, מי היום? בעיניי היא פרשייה שהיא מאוד מאוד רלוונטי בתנועה הפנימית, שהיא מציעה לאדם אפשרות לחיות בקדושה שהיא מעבר לרגיל, וגם מעבר לרגיל שלו, גם מעבר לנורמלי שלו. זו הזדמנות, זו חוויה שנדמה לי שלא שווה לפספס אותה. כל אחד ברמתו, כל אחד במדרגתו, כל אחד בזמנו, אבל נדמה לי שהיא יכולה להכניס לתוך החיים שלנו איזה מימד של קדושה, איזה כתר כזה, שנשים לזמן מה על הראש שלנו, שיאפשר לנו לחוות את עצמנו כסוג של כהנים גדולים, ואחר כך לחזור אל החיים, שובו לכם לאוהליכם אחרי מעמד הר סיני, גם אחרי מעמד הר סיני, היו צריכים כל אחד לשוב לאוהלו. יש בסדר, אפשר לשוב, אבל היכולת לחוות רגע כזה, נדמה לי שזה מה שפרשת נזיר מציעה לנו. לכם נאמר בצלאל וניתאי, באשר למה שאתם מעירים, שבאמת אתם צודקים, שהגישה שכרגע אני מציע, היא גישה שבעיני הרמב״ם היא פחות מקובלת. כי באמת הרמב״ם הבין שהקדושה מתרחשת בתוך המרחב של החיים הרגילים עצמם, שהם בעצמם צריכים להיות פרושים במידת מה, כן? אבל אני חושב שהפרשייה הזאת, כן, לעניות דעתי, אני הקטן, הפרשייה הזאת, כן, זאת אומרת, הרמב״ם לא הולך עם פשוטו של מקרא פה, כן? זאת אומרת, הפרשייה לא מתארת את הנזירות, נכון שהרמב״ם יכול להישען על העובדה שהוא מביא חטאת, אבל הפרשייה מתארת בסופרלטיבים, נזר אלוקיו על ראשו, זה מדרגה, ואדם יכול להיות מוזמן אל המדרגה הזאת, ואז אדבר, החטאת היא דווקא בגלל שהוא מוותר על המדרגה הזאת, אבל אני חושב שלפחות הקריאה הזאת היא קריאה אפשרית בפרשייה. אז עד כאן לשיעור של השבוע, פרשת נזיר, שהיא רלוונטית לכל אחד מאיתנו במובנים האלה שביקשתי להעיר, ושנזכה כל אחד להתקדש באופן שלו, בצורה שלו. תודה רבה לכם, שיהיה סוף שבוע שקט, שבשלום, ושניפגש בשמחות ובטוב. כל טוב.